יש צדק בדברים שאומרים, הליכוד היה בשלטון, אבל יש גם צדק רב, ושאף אחד לא ילמד אותי, אני הייתי שם מן הרגע הראשון, מן הרעיון של שרון לאוזי בן זימן, ומן ההופעה שלו בכנס הרצליה, מן הרגע הזה התחלתי ללחם בתוכנית האיוולת הזאת. אז שאף אחד לא יעדכן אותי מה בדיוק הייתה המציאות, כי אתם לא הייתם בתוך המציאות ואני כן. ולכן אני רוצה לומר לכם כך, זה כרגע ויכוח סרק. אני אגיד לכם באופן הכי אישי, אני גם נושא באחריות, כי אני ידעתי מה יקרה, מן הרגע הראשון, אני התגברתי על הצניות שלי ב-96 כשהייתי שר בפעם הראשונה, כשהיה נכנס איש על מדים, ולמשיבת הממשלה לא נכנס סגן, כן? והיה נותן הבנה ביטחונית מה יעשה מהלך זה או אחר, הקשבתי, הצדעתי ואמרתי, זהו, זה המצב. מאז שאני שמעתי אנשים, כולל כאלה שנסו בתפקידים הכי בכירים, מה יהיו התוצאות של תוכנית ההתנתקות, מאז ששמעתי אנשים ללא חיוך, בשיא הרצינות, מדברים על חיסכון של מיליארדים, על פחות גדודי מילואים, על השלום בגבול עזה, על מציאות ביטחונית שונה לחלוטין. אני באמת, באמת, מאז הבנתי שכנראה בין ניתוח אסטרטגי לבין העובדה שמה לעשות, אני חפש בכל המילואים שלי, אין קשר. ואפשר לעשות ניתוח אסטרטגי ארוך טווח שבו לא טעיתי באף נקודה. ועל הטילים על הבית של ינון אזולאי דיברתי אז. לעומת אלה שסיפרו לי על השלום שיפרוץ. ולכן אני אומר, ויכוח סרק, אני נושא באחריות. ידעתי, שכנענו את מתפקדי הליכוד, אבל לא שכנענו את רוב חברי הכנסת, ולא שכנענו את הציבור בישראל. הציבור בישראל האמין לשטות הזאת, על איך זה היה באותו שיר, שלום לחזה, אנחנו נפרדים, יושב לי על הפלזה, ישכח מן המדים. עם ישראל רצה לשכוח מן המדים. אנחנו יודעים מה הייתה תוצאה. אני אוסיף לזה את המשפט שנאמר כאן לגבי הרווח המדיני. הוא כמה פעמים נאמר כאן. אני רוצה לומר לכם גם כן, במקום להיות פילוסוף, מקרה אמיתי. ב-2010 כשר הגעתי לפרלמנט בצ'ילי. יושבת ראש הפרלמנט לאחר כבוד, כמו שאתם מכירים פה בכנסת, שלחה אותי ליציע. כבוד של האורחים. איך שנכנסתי, ואני לא דובר ספרדית באבונותיי, והציגה אותי יושבת ראש הישיבה כשר מישראל שמבקר בפרלמנט בצ'ילי, קמו כמה חברי פרלמנט והתחילו לצעוק משהו. אני אמרתי, אני לא דובר ספרדית, שאלתי את השגריר, מה הם צועקים? הם צעקו לי, תצאו מעזה, תצאו מעזה. ב-2010 הם צעקו לי, תצאו מעזה. זה הרווח המדיני העצום מכל המהלך הזה, זה הרווח המדיני העצום ממה שאמר לי אריאל שרון, גם נאמר בדיון הזה, כשישבתי אצלו בפעם האחרונה, כשהוא עוד ניסה לדבר איתי ולשכנע אותי, מאז לא דיבר. אמרתי לאריאל שרון, אריק, אבל מה עשו לך שלושת היישובים האלה בצפון הרצועה? מה הם עשו לך בינם לבין תל אביב ונף ערבי? אני עוד לא מסכים איתך בשום דבר, אבל יכול להבין כפר דרום, יכול להבין אפילו גוש קטיף, לא מסכים, אבל יכול להבין. מה עשו לך היישובים האלה? הוא אמר, העולם צריך לראות שאנחנו נסוגים עד לגבול הבינלאומי העיקר, עד לקו הירוק. המוכר עד הקו הירוק. את התוצאות כולנו יודעים משלא נתעמם. כמה שהרווחנו מבחינה מדינית. עכשיו, לגבי חזרה לעזה, אני אומר לחבריי, באמת חבריי, בלי מרכאות שיושבים כאן ודיברו על זה. אני אפילו לא יודע אפילו למה להשוות את זה. בואו ניקח רכב שלכם, נשים אותו בפרס, נעשה אותו מטר על מטר, מה שישאר ממנו קובייה, ואז אני אבוא איזה עכשיו, אתה יכול לנהוג ברכב הזה. אני רוצה לראות אותך, אמרת שיש לך רכב מצוין, תנהג ברכב הזה. לא אהבת את הרכב הזה, אבל אהבת, תנהג בו. זה מה שאתם אומרים. איך אפשר לחזור לעזה אחרי המציאות שנוצרה שם בעקבות ההתנתקות? איך באמת, מה זה הדבר הזה? למה אתם לא שם? למה אתם לא רוצים לחזור? כי זה מה שעשיתם. זה מה שעשיתם, כי הטילים על אשדוד ואשקלון ועל ראשון ועל תל אביב באים משם. והחמאס השתלט שם, בניגוד גם כן לתחזיות החכמות של כל מיני אנשי מקצוע שהופיעו בבית הזה.